כולם נרגעו? אפשר להתחיל את היום? שנייה, קרים. אפשר להגיד משהו? כן. תקשיבו, אני מצטערת שכולכם נאלצתם להישאב לתוך האופרת סבון הזאת. זה חיים שלי, של רני ושל יונתן, ואין שום סיבה שתסבלו מזה. אבל שירי, מאמי, חשוב שתדעי שכולנו איתך, באמת. כן. כולנו איתכם, שלושתכם, יונתן. נכון, באמת, ובאמת, אני גם אומרת, אל תפחדו לערב אותנו יותר, לספר לנו, לשתף אותנו, אם יש תמונות שעוד לא ראינו, כאילו, כל מיני דברים כאלה. לא, באמת, אני בכלל הייתי אומרת לבטל את החזרה, וששירי ויונתן יענו לנו על שאלות, הם ישמחו לעשות את זה. טוב, נחל לי, די, נו, זה לא מצחיק. לא, זה רעיון מעולה. נכון? נראה לך? לא. טוב, זה היה מאוד מרגש מה שהיה פה, אבל קדימה, אחרי החזרות.